רשמתי כאן את המילה זכוכית, בואו נגדיל אותה בעזרת קונטרול, אני ככה מושך, שיהיה לנו באמת זכוכית יפה. אני לוקח איזה מרובה, כלשהו, ואני שם אותו פחות או יותר ככה מאחורה, נגדיר אותו בצבע לבן, ונזרוק אותו אחורה. נשים אותו ימין בעכבר, יש לנו כאן את הריינג' ולך אחורה. עכשיו, כשאנחנו נייצר אותו, הוא צריך את הרקע, הקיר הלבן, הדף הלבן לא מספיק טוב לנו. עכשיו יש לנו כאן את הטקסט. אני בעזרת הטייפ הופך אותו להיות אאוטליין, אוקיי? ועכשיו זה כבר לא טקסט, זה גרפיקה לכל דבר. עכשיו מגיע משחק שאנחנו רוצים לנסות לעשות כאן את זה כמה שאפשר שיהיה קרוב לזכוכית. אז בואו נלך, אנחנו הולכים לאפקטים, אוקיי? של ה... כאן, של ה... זכוכית עצמה, אני עומד על האובג'קט, על הכל, על הסטרוק, על הפיל, אפשר האמת היא על המילוי, אבל בוא נעשה את זה על הכל, ואני אומר לו כאן FX, ומכאן יש את כל התכונות. אז אנחנו נכנס לטרנספרסי. ואז למעשה, נכנסנו כאן לכל האפקטים של כולם. אז בוא נראה, לגבי הטרנספרסי, אני רוצה אותו כמובן שיהיה שקוף קצת, אז בוא נעשה אותו כ-70%. רגע, ברח לי. חוזרים פעם נוספת, טרנספרסי. וכדי שישתלב יפה, יש פה כל מיני שיטות שילוב. דיברנו על זה בעבר, שאתם יכולים ככה לעבור ביניהם ולראות כל אחד. אני בוחר באפשרות הזאת של האור קשיח, hard light. עכשיו בואו נעבור לדרופ שדור. יכול להיות שה-30% שעשינו לא מספיק, אבל נשנה את זה אחר כך קצת ככה במשחקים. הלאה, אנחנו בדרופ שדור, ובואו נדבר גם כאן, נגדיר את זה כיותר צל, יותר רך, לא צריך להיות כזה צר גדול. יש לנו כאן את נקרב אותו טיפה, ואת הגודל שלו, דווקא האמת היא שקצת אני אגדיל אפילו. איפה הגודל כאן? אוקיי. אפילו קצת יותר. זה לגבי הצללית, רואים אותה ככה בעדינות מאחורה. צל פנימי, בואו ניקח inner glow, מתחיל כבר לקבל תחושה מעניינת, האפשרות הזאת, צל פנימי שלנו, אז בואו גם נלך לאותו המידות שעשינו מקודם, שיהיה יותר עדין. אני חושב זה מספיק, בואו נראה מה כאן האפשרויות, עוד פעם יש כאן את כל ה... האפשרות הראשונה היא מספיק טובה, ועל הקצה כאן, אני מתלבט כאן, יכול להיות שזה טיפה... רואים את ה... זה נותן ככה את הברק. גם המידה הגדולה, האמת היא לא רעה בכלל. אוקיי, אנחנו נלך דווקא על הגודל הגדול. עכשיו בוא נלך לבבל and expose, and embose. הבבל זה למעשה הכיפולים האלה של הדף. כאן כל הסיפור הזה. אז יש פה כמה. אז א', אנחנו כאן באינר הזה, כי רצים לתת לזה תחושה פנימית של ההצללה. את זה אני רוצה קצת להגדיל כאן את המידות, אז בואו נכתוב כאן איזה 85. או, רואים כאן את האפקט שלו, יכול להיות שקצת באמת אולי עשינו too much, היינו כאן בבבל ובאטיטיוד, אז בואו נוריד אותו ל-60. או, זה כבר נראה יותר טוב. ויש פה גם את המידות האלה של האופסיטי, של השקיפויות, אנחנו נוריד אותן קצת למטה שלא יהיה כאלה גדולות. יפה. מה שעוד מפריע לי, הטרנספרסי שעשינו בהתחלה, אני חושב שאנחנו נרצה יותר שקוף. זה יכול להיות מעניין, משהו בסגנון. וגם הצבע עכשיו שלו, שאנחנו בוחרים, או אם אני אלך על צבע צהוב, וזהו, הקו מסביב זה לא קו שבאמת קיים. אם אנחנו נסתכל כאן ונסמן אותו, אז בחזית דקתי כאן שיהיה נן, אין פה כלום. למרות שאני יכול לעשות אותו בלק, אבל מאוד עדין, ככה קו דק, 1, 2, משהו בסגנון. עכשיו בואו נראה איך זה נראה. אם רוצים לראות, תקישו על W, ואז תראו את זה בלי כל המשחקים, ותראו כמה זה כאן נראה מעניין, הנושא של הזכוכית. אם אני אכניס משהו מאחורי זה, יותר תמונה, ונגיד לו file place, ונבחר את התמונה, נניח הכלבלב החמוד שלנו, ככה חצי מהקטע, ונגיד לו לך אחורה. רק אנחנו צריכים לזכור גם שיש לנו את הלבן הזה מאחורה. אז אותו אנחנו נמחק. והנה כאן תראו את הזכוכית, איך היא מתלכדת עם הכלב הזה. אני חושב, זה פשוט יצא מקסים.
ואם אני אסלק את הקו החיצוני, אז גם בצורה שכזאת, במקרה כאן יתלבש לו לעיניים, חבל הזמן.